לכן חבל מאוד שדווקא היום, שיש לנו שיעור מאוד ארוך, שאנחנו לא נספיק לסיים אותו היום, עוד יתמשך לשיעור הבא, שעוסק בלכות חנוכה, דווקא הם בשום מה יתמשך, חשבו דברים אחרים שבטח לא פחות חשובים, אבל כל דבר בעיתו. ובכן, הלכות חנוכה, אנחנו מתחילים מלפני ההדלקה, חצי שעה קודם זמן ההדלקה, זמן ההדלקה המקורי, כולנו מכירים את זה, אם לא מהגמרא ומהשולחן ערוך, לפחות ממאמרי החסידות, שפותחים במילים הללו, נר חנוכה מצוותה, מי שתשקע חמה, ועד שתכלה רגע מן השוק, עם כל הביאורים העמוקים בעניין, כל פנים, הזמן הוא מהשקיעה. אתם מדליקים בפועל, עוד מעט תדבר, ולכן כשאומרים זמן ההדלקה, מתכוונים להשקיעה, שחצי שעה קודם זמן ההדלקה, לא מתרשים לאכול או לעשות מלאכה, וכמו כן אסור ללכת לישון אפילו שינת ארעי. מה הכוונה לאכול? מה אסור לאכול? אז אם אנחנו מרגישים צורך גדול לאכול, אז נשתדל שזה יהיה דברים שברכתם האחרונה בורא נפשות. או סוגי פירות, או שתייה, וכיוצא בזה, עם דווקא מזונות שפחות ביקשו כביצה, אבל אם צריך דווקא לאכול מזונות, אין לי משהו אחר, ואני מאוד מאוד רעב, אני נמצא פה במקום שאני אין משהו אחר, יש לי רק מיני מזונות, ואני מאוד רעב, אז אפשר להקל ולאכול עד שיהיו קביעות צעודה, שזה המון. כל פנים, כך אנחנו נמצא ללמידים, ולא נקרא עכשיו להרחות איך ולמה וכמה, כי זה באמת הזמן שלנו קצר, בשביל כל כך הרבה פרטי דינים, ולהגיד לכל דבר את ה... יסודות, אבל זה צריך לדעת שמי חצי שעה לפני שקיעת החמה, בעזרת השם, מתקדים ביום חמישי בערב להדליק נרות חנוכה, ביום חמישי לזכור חצי שעה לפני השקיעה, אנחנו משתדלים, אם צריכים דווקא לאכול משהו הגבוה שברכתם בורא נפשות, לשתות מותר בלי הגבלה, עד שמדליקים את הנרות בפועל. בנוגע שכתוב לא ללמוד, הכוונה ללימוד עיוני, שחכמנו חששו שאנחנו נשקע בלימוד ונשכח את חובת ההדלקה, אבל ללמוד דברים כמו הלכות חנוכה וכיוצא בזה, דברים קלים זה בסדר. האם מועיל שומר? אני יודע, אסור לי עכשיו לשבת לאכול, אבל מה לעשות שאני חייב לאכול עכשיו או חייב ללמוד עכשיו וכיוצא בזה? אז אפשר לשים מישהו שיהיה שומר, שהוא ישמור עליי כדאי שגם הוא לא מתיישב לאכול, אחרת הוא לא שומע, זה מה שנקרא בלשון ההלכה, ערבך ערבה צריך, הערב שלך, אתה מביא ערב, הערב שלך זקוק בעצמו לערב, אז אם הוא לא יושב לאכול, אז הוא השומר שהוא יזכיר לי, כשהגיע הזמן להדלקה, שהנה תעצור, הגיע הזמן להדליק. מה קורה שהתיישבנו לסעודה לפני, אנחנו יודעים, אנחנו עכשיו בחורף פה בארצנו הקדושה, ובארבע וחצי, ארבע שארבעים, משהו כזה שם כבר השקיעה. והגענו מהבית הרבי מאוד, התיישבנו לאכול, זה עדיין לא הזמן לדקה, התיישבנו חצי, והתיישבנו לסעודה לפני כן, והאם מותר לנו להמשיך? אז ככה, אם התחלנו לפני החצי שעה, מותר להמשיך ולאכול בתוך החצי שעה הזאת, עד... זמן להדלקה, ברגע שמגיע הזמן להדלקה, כלומר השקיעה, חייבים להפסיק את הסעודה, לך תדליק נרות, אז אם התחלנו לפני החצי שעה, מותר להמשיך עד זמן להדלקה עד השקיעה, וכשמגיע הזמן להדלקה באמצע הסעודה, מפסיקים ומדליקים, ואז אפשר לחזור לסעודה. נשים, שאלת השאלה, מה בנוגע לאישה? האישה שלא מדליקה, כפי נראה בהמשך, נשים גם חייבות בהדלקת נר חנוכה, כפי שכתוב בגמרא, כולם מכירים את האמרה, כיוון שאף הן היו באותו הנס. נרות חנוכה זה מצווה שהזמן גרמה, ולכאורה נשים היום אמורות להיות פטורות, אבל על חנוכה ולפור נאמר שגם נשים חייבות, מכיוון שאף הן היו באותו הנס, ובזה שתי פירושים, פירוש אחד, שהנס נגרם באמצעות אישה, כפי שידוע הסיפור על יהודית שקשור לחנוכה,
ועל אסתר המכה לא צריך לספר, שכולנו מכירים שהיא גרמה את הנס הגדול של פורים, ופירוש שני, שאף אין יהיו באותו הנס, הן כולנו יהיו באותם הגזרות, באותם הצרות, שכאשר הרה הנס ונגלו מתוכם, אז נקבקבו חזכמנו זיכרונה לברכה, מצוות שקשורות ליום הזה. כאשר אנחנו יכולים להשכיחם תורתך, להעבירם חוקי רצונך, וכל הדברים שכתוב שבגללם, הקדוש ברוך הוא היינו במצב כל כך קשה, עד שקדוש ברוך עשה לנו את הנס הגדול, כן? אז כמובן שגם אנשים היו באותו מצרות, באותם הבעיות, וכאשר חכמים קובעים מצווה מסוימת, שהיא כתוצאה או כזכר לאותו הנס, אז גם אנשים בעסק. הם עברו בפורים, להשמיד, להרוג, לאבד, בנה וזקן, תם ונשים, רחמנא ליצלן, והקדוש ברוך הוא עזר, שהכל מסתדר, ברוך השם, זכינו לנס פורים, אז אנשים גם כן נגלו באותו הנס, לכן המצוות שנגזרות מאותו הנס הן חייבות. אז עכשיו השאלה, אישה שמדליקה נרות חנוכה בסיבות שונות, כפי שנראה בהמשך, אז כמובן שאין הבדל בין אישה לאיש. השאלה היא, אישה שהיא בעצמה לא מדליקה, כפי שהתבאר לה לנש, אנשים לא מדליקות בפועל, האם גם היא מוגבלת בכל ההגבלות הללו? הגביה חצי שעה לפני השקיעה, אסור להתיישב בסעודה וכו', מה שדיברנו מקודם. אז הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, שהוא באמת מגדולי פוסקי הדור שהיה לנו בדורות האחרונים, הוא כותב שלמרות שלא מדליקות בעצמם, אבל כיוון שחייבות בנר חנוכה, כיוון שהם היו באותו הנס, לכן גם כשהן יוצאות בדלקת גבר, אבל הן אסורות בכל הדברים הללו. אבל בשעת הצורך הגדול אפשר יותר להקל אצל אישה, כיוון שבפועל הבעל הוא זה שמדליק, והעיקר שהוא יהיה שמור, הבעל הוא הבן הגדול, איך שזה לא יהיה, כיוון שהיא בפועל לא צריכה להדליק, ומי שצריך להדליק, הוא שומר על עצמו שלא ירדם ולא ייקשל, כי הוא מסתדר עם כל ההגבלות שאמרנו, זה מספיק. אז כיוון שבזה דעות שונות, אז לכתחילה כדאי להיזהר, אבל כאשר אין בעיה, ברירה, אז היא יכולה יותר להקל על עצמה. וכמובן, כפי שאמרנו מקודם, דברים שברכתם בורא נפשות, זה יותר פשוט להיתר, ולכן, אם יוכלה להסתדר ולאכול פירות, או לאכול אפילו, האם אפשר לאכול סעודה רצינית ולסבוע, ובסך הכל בסוף לעשות איזה בורא נפשות של קטן, אז בוודאי כדאי שתסתדר בדברים כאלו. לפני ההדלקה צריך לאסוף את בני הבית סמוך למדליק, למרות שיוצאות ידי חובה גם אם לא עומדות ליד המדליק, אבל לכתחילה כתוב שבני הבית שיוצאים ידי חובת ההדלקה יעמדו מסביב בקרוב לאדם, לא על המדליק, כי יש עניין של לפרסם את הנזר. הפרסום הניסה שלנו כשאנחנו לא מדליקים ברחוב זה לבני הבית. אז אם האישה עומדת במטבח ומבשלת, והילדים נמצאים איפשהו בחדר הילדים ומשחקים, וראש המשפחה עומד לבדו ליד הנרות ומדליק אותם, אז הם יוצאים מדי חובה, כי זה מצוות נר חנוכה, זה נר איש וביתו, אבל, פרסום מניס חסר. אז לכן כתוב באמת שבני הבית יתחיל לעמדו סמוך למדליק, וכמובן ישתתפו בהדלקה באופן כזה שצריך על פי ההלכה לראות את ההדלקה כפי שאמרנו, ולא להפסיק בדיבור עד שהמדליק מסיים את הדלקת כל הנרות, כן? אמונות אמן על ברכותיו, ולא רצות כבר לעשות או לדבר משהו, מחכות עד שיסתיים הדלקה של הנר האחרון, אם זה נר אחד, אם זה שבע נרות ושמונה נרות, לחכות, להמתין עד שמסיים את הדלקת כל הנרות. גם במקרים, צריך לדעת עוד ידע חשוב שקשור להדלקה. גם במקרים של שעת הדחק ודיעבד, התחלת זמן ההדלקה לא לפני זמן פלג המנחה. שימו לב, שעה ורבע זמנית לפני השקיעה זה ה... כלומר, אם נוצר, מלכתחילה כתוב גם את זה לא לעשות, לא להדליק לפני השקיעה, כי כתוב בפירוש, כפי שאמרנו בתחילת השיעור, הזכרנו את מאמר חז"ל הידוע, מצוותה
מי שתשכח חמה, נכון? לא לפני. אבל בשעת הדחק הגדול, יש כאן אומרים שאי אפשר לברך, אם מדליקים לפני השקיעה, אבל גם נסמוך על הדעות, ואנחנו בשעת הדחק הגדולה, נקל, ושגם בזה נדבר בהמשך, לא לפני פלג המנחה, זה שעה ורבע זמנית. זוכרים השיעורים הקודמים? שעה זמנית פירושו, שמדובר בחלקים את היום ל-12 חלקים, כל חלק הזה נחשב לשעה. אז אם מדובר בימים קצרים, שהיום מתחיל נגיד ב-5:30, נגיד, זה לא, זה התחיל קצת מוקדם יותר. אבל בוא נגיד, ב-5:30, מסתיים ב-4:30, כן? אז כמובן שהיום הזה לא מוקם 12 שעות, רק ב-11. ואם זה עוד יותר קצר, זה עוד יותר פחות. ולכן כיוון שמהנצח חמה, לא, הנצח חמה זה יותר מוכר, זה 6:30, אני יודע מתי. קיצר, מהנצח לשקיעה, מחכים ב-12 חלקים, כל חלק זה שעה. כשאומרים שעה ורבע זמנית, אז לא מדובר על שעה ורבע של שעון, של 60 דקות, אלא מדובר במשהו קצר יותר. כן? אז צריך לדעת שפעמים אנחנו נחשוב, אז בסך הכל שעה לפני השקיעה, זה בסדר. צריך לשים לב שלא להדיק לפני הזמן הזה, ולכן אני מקדים את המאוחר, כי אני רוצה לדבר יותר ברכות על העניין של הדלקה בערב שבת, שיש לנו השבוע. הרב שלום זם לא כותב שגם בירושלים, שמדליקים נרות שבת 40 דקות לפני השקיעה, והרי צריך להדליק את נרות שבת גם כן, וגם נר חנוכה וכל זה אפשר. נרחנו כסף לפני נרות שבת, אז עלולים להיקשר שיחשבו שזה בסדר, הנה אני מדליק בזמן, אבל זה עוד יהיה לפני פלג המנחה, לכן הוא אומר, וכך הוא נהג בעצמו, למרות שהוא היה ירושלמי, ומנהגי ירושלים היו באדם, כמו שאומרים אצל ירושלמי, כל דבר, כל מנהג ירושלים זה ממש יסודי ביותר, אז הוא כותב שבירושלים ידליקו 25 דקות לפני הזמן את הדלקת נרות שבת, בשבת המיוחדת הזאת שבאה לנטובה, למרות שבדרך כלל מדליקים 40 דקות לפני הזמן בירושלים, השבת תדליקו 25 דקות לפני הזמן. כדי שיהיה רגוע הכל ונדליק את נרות חנוכה בזמן ולא לפני הזמן, וכאמור לפני פלג המנחה, לא יוצאים מדי חובה אפילו בדיעבד, צריך פשוט להדליק עוד הפעם ולברך עוד הפעם, זה ברכה לבטלה שאתם ישמור. וצריך לשים לזה גם מי שמדליקים בית הכנסת, יש גם גברים שמקשיבים לשיעור, לדעת אם מדליקים בית הכנסת, הרי מדליקים תמיד אחרי תפילת מנחה, צריך לדעת שמתפללים מנחה, כי מנחה מתפללים לפני הדלקת הנרות, כן? אז מתפללים מנחה וזה לפני זמן שפלג המנחה, לא להדליק או להדליק בלי ברכה. ובכן, כפי שאמרנו, עכשיו ניכנס להדלקה בפועל, זמן להדלקה, יש שנוהגים להדליק בשקיעה, כך נהוג בקהילות האשכנזים פה, עיר הקודש ירושלים, מי שנוהגים מנהגי אשכנז, הם מדליקים בשקיעה, וסיפרתי כבר פעם שכידוע פה בירושלים, שלמי היה שעון בירושלים? לברון רוטשילד. לאנשים מאוד עשירים, ולמי השעון, אז איך ידעו מתי השקיעה? יש ההכרזה של המואזין הזה, ששם הוא מדבר ג'מג'ור, ומעשה לו את הקולות בברקים שם, במסגד, אז לפי זה ידעו שהנה הגיעה השקיעה. אז, כן, וסופר שזקן, אבא של משפחת זוגתי, היה רב אורי אורנשטיין, הוא היה חויזר אצל הצמר צדק, הוא הגיע לארץ הקודש על פי הוראת הצמר צדק, והוא יעשה את המשפחה שלו, משפחת אורנשטיין, ובהמשך משפחת בלוי, שהמשפחה של זוגתי והילדים הם יוצא חלציו, אז מסופר שהוא הגיע לארץ, הוא שיחד את המואזין שיאחר את ההדלקה, את ההכרזה, כך שגם המסנגדים ידליקו בזמן החסידי. טוב, על כל פנים נוהגים להדליק בשקיעה, והחסידים, מה שנקרא לא חסיד חב"ד, מה שבחב"ד הם חסידי פוילן, החסידים הרגילים, מדליקים אחרי צאת הכוכבים, כלומר אחרי תפילת ערבית. אבל אנחנו בחב"ד נוהגים משהו באמצע, מדליקים בערך 10 דקות אחרי השקיעה,
ושמים שמש שידלק 50 דקות. שואלים את הרב, מה העניין של 50 דקות? חצי שעה צריך מינימום לשים. למה יש 50 דקות? הרב מסביר, כיוון שיש אומרים שזמן הדלקה כיום מול אחר תפילת ערבית, כיום ש... ויש כאלה שמדליקים שולם לבית, אז זה בלילה. זה שכתוב בשקיעת החמה, טוענים אותם פוסקים, זה כאשר מדליקים, הדליקו ברחוב. היום שכתוב ברמו בשולחן ערוך שמדליקים בבית, אז אחרי תפילת ערבית. אבל שמענו, יש דעות שבשקיעה, יש דעות בתפילת ערבית, אנחנו מדליקים ככה בין השמשות, ושמים שמן גם כשידלה גם חצי שעה חצי את הכוכבים, כלומר שידלה גם בזמן של החסידים האחרים שמדליקים בתפילת ערבית, ולכן שמים שמן 50 דקות שזה מכסה את כל הזמן. בערב שבת מדליקים נר חנוכה לפני נרות שבת, כן, כפי שאמרנו מקודם, נרות שבת מדליקים קצת מאוחר יותר, השבת הזאת 25 דקות לפני השקיעה, כדי שהדלקה והכל יעשו רגוע בזמן כמו שצריך, ולא לשכוח שצריך לשים שמש שידלק חצי שעה לתוך הלילה, גם אם כל לילה אנחנו רגילים לשים כך וכך שמן, שידלק חצי שעה, אולי קצת יותר, אבל פה לא מספיק לשים שמש שידלק חצי שעה, אם אתה מדליק נרות חצי שעה לפני השקיעה, כן? אתה תדליק לשים שמן לחצי שעה, אז שיגיע השקיעה שזה הזמן, השמן כבר יגמר. צריך שמש ידלק חצי שעה לתוך הלילה, לא לשכוח. נוסף לכך, צריך לוודא, לא להיקשר ביסור מוקצה, ופה אנחנו מגיעים לדברים מאוד חשובים שקשורים לשבת הקרובה הבאה לנו טובה, בנר שני של חנוכה. אם אנחנו רוצים שאחרי שהנרות יחבו, להזיז את הכיסא שעליו ידלקנו, יש בעיה של בסיס, כן? בקצרה, ידוע, כתוב בשולחן ערוך, שאם הונח דבר מוקצה על משהו, הונח בכוונה שהוא יהיה שם, אם בין השמשות, כבר בכניסת השבת, היה מונח דבר מוקצה על דבר מסוים, הדבר המסוים הזה הופך להיות מקבל את כל דיני המוקצה, כאילו הוא עצמו היה מוקצה. כלומר, שמים פעמותות על שולחן, כן? אם שמנו פעמותות על השולחן בערב שבת, אז בכניסת השבת, הפעמותות של השולחן גורמות, שלא רק הפעמותות הם מקבלים את דין שלהבת הנר, השולחן עצמו כאילו הוא חתיכת שלהבת נר, שאסור להזיז אותה בשבת. ולכן צריך להקפיד לפני כניסת השבת, שיהיה על השולחן גם כחלות, שאוכלים בסעודת שבת, כפי שכתוב בשולחן חתמו הזה, כן? שאז, הן גורמות שהשולחן הופך להיות לבסיס לחלות, כיוון שכאשר שמים על השולחן גם דבר היתר, במידה בדבר היתר חשוב יותר מהמוקצה, אז השולחן, או הדבר ששם עליו את המוקצה, הופך להיות לבסיס לדבר היתר. עכשיו בסיס ליתר ולאיסור, אבל למי הוא בטל? הוא בטל לדבר חשוב יותר. ולכן, כיוון שהמוקצה הם לא הפעמותות עצמם, הפעמותות עצמם המוקצה בגלל השלבת הנר שדולקת, אז השלבת לא שווה הרבה כסף, כן? הטיפת הגז הזאת שדולקת שם בשלבת, היא שווה מעט, אבל יש את החשיבות הסגולית שזה נרות שבת, אז לכן צריך חלה שאוכלים ממנה בסעודת שבת, בסימן לשולחן. אוקיי? עכשיו אנחנו נעבור לכיסא ששמנו עליו את הנרות חנוכה, הדלקת נרות חנוכה על הכיסא, אז באותו, כשנכנס את השבת, הכיסא הזה הופכת לבסיס לנרות חנוכה. ואם אנחנו נרצה להזיז את הכיסא, אחרי שהנרות יחבו, כי כשהנרות דולקות ויש שמן בתוכו, צריך מאוד לזה, כשמזיזים אותו, שהשמן לא ינוע, אם השמן מתנונע, אז כתוב שזה מלכת מחבב ומבעיר, שמתרחק מהפתילה, מתקרב לפתילה, זה מלאכת המחבב והמבהיר, וזה צריך מאוד להיזהר, וזה קשה, לכן אנחנו מתקבים אחרי שהנרות כבר קרו, מוצאים את הכיסא הזה להזיז, כדי שילדים לא יהפכו אותו, כדי שזה לא יעמוד לנו בכניסה, בקיצה זה מפריע. אבל, אם בכניסת השבת דלקו על השולחן הנרות, על הכיסא נרות חנוכה, הכיסא עצמו עכשיו הפך להיות למנורת,
הפך להיות לבסיס לאותם הנרות. אז כדי שיפטר מזה, צריך לשים על הכיסא דבר שהוא צריך להיות דבר שבקדושה, כמו שדיברנו בנוגע לנרות חנוכה, ובנוגע לנרות שבת, כי דיברנו על לחם שאוכלים בשבת, פה צריך איזשהו ספר. לשים לחם על הכיסא, זה לא יעבוד. מדוע? מכיוון שההלכה נוספת בדיני הבסיס הוא שהדבר שאז אף שמת את המוקצה, אז אף שמת את הדבר היתר, מתבטל אל הדבר ששמת עליו. כאשר זה לא המקום שלו, מה אתה מחפש? מה לחם מחפש על כיסא? ספר לפעמים שמים על כיסא, אבל לחם לא כל כך שמים. אז לכן, צריך לשים ספר, ספר חשוב, מה טוב אם זה ספר שלומדים ממנו בשבת, אז עוד יותר טוב, לשים על הכיסא, שיהיה מונח שם בכניסת השבת ביחד עם נרות חנוכה, ואז כשהנרות יכבו, אפשר להזיז אותו. לשים בתוך המגש עצמו, אפשר, אם זה מגש של אוכל, יש מגשי אוכל, יש מגש מיוחד לנרות. מגש מיוחד לנרות, אז שוב, תשים בתוכו לחם או ספר, זה לא המקום שלהם, אז הם לא יעזרו לך להפוך אתם, את העסק הזה, את המגש לבסיס ליתר. אבל אם תשים שם, אם מדובר במגש אוכל, או על מגש אוכל, הלחם הוא אורח לא פחות חשוב מאשר נרות, אולי אפילו להפך, הוא אורח עוד יותר מקובל ומוכר פה בשטח. אז אם מדובר במגש אוכל, ושמנו בתוכו לחם, שאוכלים ממנו בסעודת שבת, אפשר יהיה אחרי שהנרות ירבו, לקחת את המגש, עם המנורה, כמו הנרות כבר קבועים, ולקחת אותה, לשים אותה לאיזשהו ארון איפשהו במקום שמור. ויש עוד אפשרויות, אנחנו לא ניכנס עכשיו לכל דיני הבסיס וכולי, אבל אלה מהאפשרויות. אפשר גם כן לתפוס את ה... אם אנחנו למדנו בשיעורים של מוקצה, שאם אדם מזיז מוקצה לא בידיים, אלא באמצעות הגוף באופן משונה, אז זה גם בסדר. אז אם אנחנו, אחרי שהנרות קבור, נוכל לגרור עם הרגל לאט לאט את הכיסא, עד שנכניס אותה איפשהו לאיזשהו חדר ונסגור את הדלת, אז זה גם בסדר. או שאם יכול אדם לתפוס את המנורה באחורי ידיו, בצורה כזאת, וככה לטלטל אותה, אבל כדי שלא יישברו הזכוכיות האלה, שמדליקים בשמן בזכוכיות, אז ידידי היקר, הגאון החסיד רב שחיים שלום דייטש, אומר שהוא שם פלסטלינה, חומר, בתוך הגביעים, ושם תוקע לתוכו את הזכוכיות, ואז הן מרסיקות מעמד, ואז שיתו גם סגולה, לא להיות בעצבים כל הזמן, שהילדים רצים ובאים והם ישברו לנו, יהפכו לנו את העסק, וזה גם טוב בכדי שכשהנרות קבעו, אפשר יהיה להזיז באופן האמור, שאמרנו מקודם, באחורי ידיו ובאצילי ידיו וכולי. ובכן, קיצרנו משהו ארוך, ואולי נראה לכם שהערכנו, אז תדעו לכם שקיצרנו, כי יש המון מה לדבר על זה, ונתקדם עוד קצת. עכשיו אנחנו חוזרים להדלקת נרות רגילה, לא בליל שבת, בהדלקות הרגילות של ימות השבוע, קורה לפעמים שהדלקת הנר נדחת עד הלילה. יש משפחות, הבעל נמצא בעבודה, בחנות וזה, לא יכולים, מגיעים הביתה, זה כבר לילה. עכשיו, שמענו, יש, כתחיל המדליקים בזמן שאמרנו, בין השקיעה לזה, אבל אם הגיע הלילה ועדיין לא הדלקנו, אז מדליקים. אבל הרי במאיר למישהו שכתב שהוא נהג להדליק בלילה לפני תפילת ערבית, ואני מצטט את לשונו של הרבי, לכאורה צריך עיון הקדמת ההדלקה לפני התפילה, לאחרי שמכבר הגיע הזמנה. כלומר, צריך להתפלל קודם ערבית. היא דבר שתדיר ולא תדיר, תדיר קודם. עכשיו יש תפילת ערבית עומד לפניך. אם אתה מדליק לפני הזמן של תפילת ערבית, אז בסדר. אבל אם הגיע כל זמן תפילת ערבית, אז דבר ראשון, אתה צריך להתפלל מהר. וכך נהגו אצל הרבה בזמנים שהערה לי, כנסים לילדים, או שהרבה חוזר מהאוהל מאוחר,
אז לא התפללו מנחה וערבית מחוברים, לא התפללו מנחה והלכו הביתה לדקדרות חנוכה, לא הציבור ולא הרבי, התפללו מנחה ומיד אחר כך תפילת ערבית, ואחרי תפילת ערבית הלכו לדקדר חנוכה. אנחנו הביתה כמקליקים במנחה לערבית, זה כרגיל, אבל אם כבר לילה והגיע הזמן לערבית, חייבים להתפלל ערבית קודם, וזה חשוב מאוד, כיוון שרבים לא יודעים את ההלכה הזאת. יש רבים רבים שמדליקים אחרי תפילת ערבית, אנשים, כפי שאמרת, אנשים, אם זה בעבודה, אם זה בעסקים, אם זה אפילו במבצעים. אז חומרים חוזרים עליי במבצעים כבר לילה. אז לדעת, מתי רוצים נורא מהר להדליק נר חנוכה, תשוקה אדירה לקיים את המצווה הזאת סוף סוף, להחזיק מעמד ולהתפלל ערבית קודם ואחר כך. הגרון של זמנו אומר, שאם יש מיין קבוע לתפילת ערבית, אז מותר להדליק לפני התפילה. ועוד. עכשיו, מה קורה? אדם מגיע בלילה מאוחר כל כך, שבני הבית כבר ישנים. הרי אנחנו אמרנו, זמן הדלקה המקורי הוא, ושתשקע חמה עד שתכלה רגל מן השור. בלילה להדליק, אז אם זה הזמן שבני הבית נמצאים פה, אז כיום שאנחנו עושים פרסום בניסה לבני הבית, אז בסדר. דעבד, אתה מדליק בלילה. אבל אם אתה מגיע בלילה מאוחר כשבני הבית ישנים, אתה לא יכול לברך על הדלקת נר חנוכה עד שאתה מאיר אותה. כך כתוב בהלכה כדי שיהיה פרסום בניסה עבורם. אבל כתוב שלא חייבים להעיר את כל בני הבית, אבל לפחות חלק מהם צריך להעיר שיהיה איזשהו פרסום בניסה. כבר מדובר באדם שיש לו בני בית, אדם ש... הבני בית זהו בעצמו הזן, אבל אדם שיש לו משפחה, צריך להעיר חלק מהם. הגורם שלו מזם לא יבוך סבור, שאם אשתו בבית, עוד עדיף אפילו שיגיד לה, שהיא תדליק בזמן ותוציא אותו ידי חובה בהדלקה הזו, כי ידוע שהמדליקה בבית יכולה להוציא את הבעל שנמצא במקום אחר, זה לא סדר שלכתחילה, אבל במצב כזה שאתה יודע שאתה תגיע הביתה כבר יהיה מאוחר, וכבר אם הבית ישנו, אז במקום שתעיר אותם, תגיד לאשתך שמגיע הזמן, שהיא תדליק את הנרות חנוכה, וגם אתה יוצא ידי חובה בהדלקה, אתה יודע שכשמדליקים בבית, בביתו של האדם, מוצאים אותו ידי חובה. אבל כמובן זה לא סדר שלכתחילה. עכשיו, אדם שנאלץ לצאת מהבית מוקדם, ויחזור מאוחר ולא יכול להעיר את בני הבית. כן, יש לנו חתונה שאחותי מתחתנת עכשיו בצפת. אני צריך לצאת, החופה הולכת להיות בשעה 5-6, כדי שאני אגיע לחופה בזמן אני צריך לצאת מהבית עוד בעוד יום, כלומר לפני השקיעה. וכשאני אגיע הבית אחרי המצוות, אחרי כל האריכות, כי זאת אחותי שמתרתנת, אני נשאר שם עד הסובה, כשאני אגיע לירושלים, יהיה 2 לפנות בוקר. אז אם אתה תוכל להעיר את בני הבית שתגיע, זה מה שתעשה, אבל אם אתה יודע שלא תוכל לעשות את זה, מסיבות כלשהן, אז אתה צריך להדליק לפני שאתה יוצא מהבית, אז זה לא פשוט, שאמרנו מקודם, לפני פלג המנחה, בכלל אין מצב, זה ברכה לבטל השם. אבל אם אתה תצא אחרי פלג המנחה, אז תהיה נחובה בדיעבד. אבל עדיף להגיע חזר הביתה ולהעיר את בני הבית, כי זה הלכתחילה. מי חייבים בהדלקה? אמרנו כל שאנשים חייבות בהדלקה, בפועל נהגו לצאת נחובה באיש ולא להדליק לבדן, ויש בזה כמה הסברים, אז בשך הטעם סופר, כיוון שהדלקה המקורית נעשית ברחוב, וזה בעיה של כל כבודה בת מלך פנימה, ועוד כל מיני הסברים, הרי בטוען שיש לו כל ההסברים, יש לו קושיות ושאלות, הרי אומר שהסיבה לכך היא כיוון שהמצב בדורות הקדמונים היו שאנשים היו שלו, לפני ש... אישה הזאת שזכורה לטוב שר השניר, המציאה את הבית ספר לבנות, בנות לא היה להם... בתי חינוך, לא בתי ספר, והיה מאוד מאוד מצוי שלא לא היו בקיאות בברכות. אמא שלי זיכרונה לברכה הייתה מספרת, שהיא הייתה באושוויץ, עלינו, שם היו בנות, והיא שגדלה בבית של סבא, אבא שלה הייתה בתחוך המופלג, אדם ענק שעבר על השס עשרות פעמים, אז היא חונכה, אבא שלה לימד אותה, אז היא הייתה מלמדת את הבנות, מברכת איתם, עושה איתם את כל הדברים, שהיא זכרה בעל פה מהבית, כולל ההגדה בליל הסדר. על כל פנים,
המשקיעים שמשהו לא היו בקיאות בברכות, ולכן, אז, כדי לא לבייש אחד כן ואחד לא, אז תקנו שכל הנשים תצאנה ידי חובה והגבר. ויש לזה דוגמה ידועה, כולנו יודעים שבסידור קידושין יש הרב שמסדר קידושין, והוא מברך, והחתן והכלה עונים אמן ושותים מהכוס יוצאים ידי חובה. זאת אומרת, הם מקיימים את המצווה, הוא לא מתחתן, ופתאום הוא מברך, החתן צריך לברך, ברוך אתה השם את הברכות. למה? אז כתוב בפירוש תקן, בגלל שזה הטעם, כדי לא לבייש אחד, אחת בעצמו, אחד הוא לא יודע, אז הרב יברך בשבילו, אז קבעו החרמים שכולם יוצאים ידי חובה. אז בעניין הזה של הדקת מחנוכה, זה ממומש העניין שהגבר מוציא, אבל כמובן שאם אין בעל בבית, וכיוצא בזה, הוא לא נמצא בבית עכשיו, אז כמובן שהאישה צריכה להדליק, ומדליקה בברכה, ומוציאה ידי חובת המשפחה. אגב, מעניין שהרבי נשמעו סיידן, הרב הרשב, נשמעו סיידן, היה מדליק כל יום עבור אמו, כן, אמו ידועה, רבנית רבקה ידועה, שהיא הייתה אלמנה המון שנים, היא האריכה ימים, ובעלה הרב מרש נפטר הכי הכי צעיר מתוך כל הרבים, אבל היא האריכה ימים, ובנה הרב רשב, במנחה למעריב, היה הולך אל ביתה של אמו הרבנית, ומדליק שם חנוכה בשבילה, ומוזג על הקוסטי וכולי, ובמקום אחר הערכתי בעניין הזה, איך הקשר, איך יוצא ידי חובה וכולי, אבל זה לא כאן המקום והזמן. אבל בעיקרון, הסדר הוא שאם אין בעל, אין מי שמדליק, גבר שמדליק, לא בן ולא בעל, כלומר בן אחר בר מצווה, אז האישה צריכה להדליק. ולכן, בנות בפנימיה חייבות להדליק. נכון שכתוב בספר מנהגים שבנות אינן מדליקות בפני עצמם, אבל זה מדובר כשנמצאות בבית אביהן, שאז עם האבא מדליקים יוצאות ידי חובה, אבל כאשר הם נמצאות בפנימיה, אז הם חייבות בהדלקת חנוכה. אז פעם חשבתי שכיוון שכמו שכתוב, שאדם שהוא נשוי, אז יש לו אישה, אז אמרנו מקודם שהאישה מדליקה יוצאה ידי חובה, או להפך, הבעל מוציא ידי חובה את אשתו, ויכול להוציא גם את בני הבית, אז כן, ככה הלכה, למשל הבת עכשיו לא ניצב בבית, יצא חברות, לא מצליח למצוא אוטובוס, לא יכולה לחזור הביתה, וזה הגיע הזמן ההדלקה, צריך להדליק נר חנוכה, ומה לעשות שהיא לא יכולה להגיע ולא מגיעה, וסיבות מנסיבות אחרות, שתמיד יהיו רק מסמכות, כן? או שהאישה הלכה ללדת, והבעל עכשיו בבית מדליק נר חנוכה, זה שמדליק נר חנוכה פה, הוא מוציא את בני ביתו, גם אם הם לא נמצאים בבית. חס וחלילה לעשות בזה סדר, אמרנו מקודם בתחילת השיעור, בהדלקת נר חנוכה, פרסום מדיסר זה לבני הבית, והן צריכות לעמוד כולם לידו, ולשמוע את הברכות, ולהיות שם עד שהוא מסיים את הדלקת כל הנרות. אבל, במידה ומסיבה כלשהי זה לא קורה, אז זה שהאב המשפחה, הבעל מדליק בבית, הוא מוציא לחובה גם את המשפחה שלי. אז חשבתי שאולי גם ככה, בנות שנמצאות בפנייה בצפת, והאבא גר בירושלים או בכפר חב"ד, ברגע שהוא מדליק, הוא מוציא לחובה את הבת שנמצאת שם בצפת. אבל אחרי כן, אחרי בירור הלכתי עמוק, אתה מסתבר שזה רק כאשר הם סמוכים על שולחנו באותו זמן. אם הם שייכים לבית הזה עכשיו, הם גרים פה עכשיו, ואוכלים פה, ונמצאים פה, אלא פיזית הם כרגע נמצאות בפניות, בשוק מחניות עליהם. אז הדין שהבעל הבית מדליק, ראש המשפחה הוא מוציא אותם ידי חובה. אבל אם הבת עכשיו לא נמצאת, לא סמוכה על שולחנה, היא עכשיו גרה, זמנית אבל זמנית הזה היא גרה בצפת, היא גרה שם בפנימיה, היא גרה שם במוסד, היא שם בסמוכה על השולחן, אז היא לא יצאת לחובה בהדלקת הבעל, ולכן צפת הבנות ביניהם לבין עצמם להדליק, אבל לא כל בת חייבת להדליק, אפשר לקבץ את מה שנקרא בלשון הגמרא, משתתפים בפרוטות, כל אחת נותנת סכום קטן, ומהכסף הזה קונים את השמן והכל, ואחת מדליקה ומוציאה את כולם, ופעם כתבתי גם מכתב ארוך לרב חיטריק ששאל אותי, גם המנהל
יכול לבוא ולהדליק בשבילהם, על דרך שהרב הרשע מדליק בשביל האמא, על אותם יסודות גם יכול המנהל לבוא למוסד, ולהדליק שם בחדר אוכל בשביל הבנות. השאלה אם מדליקים בחדר האוכל או בפנימייה, זה שייך גם לבחורי ישיבה וגם לבנות, שנמצאים בישיבה או במוסד, האם מדליקים במקום האוכל במקום השינה, אז כתוב בשור בהלכה שמקום האכילה הוא העיקר. אבל, אומר הגאון שלו זלמן אוירבך, בסברה מאוד חכמה ומובנת, שכל זה מדובר שהכל נמצא באותו בניין. פה החדרים שישנים ופה למטה חדר אוכל, אז מדליקים בחדר אוכל. אבל כשבישיבה או במוסד רק אוכלים, ישנים בדירות, בבתים, הפנימיה במקום אחר, אז כמובן ששואלים את האדם, איפה הדירה, איפה אתה גר? הוא לא גר בחדר אוכל, הוא גר בפנימיה. הכתוב של יתר שאת, כדאי שאחרי שמדליקים את הנר חנוכה שם בפנימיה, לאכול גם מזונות, לפחות, לא לדבר אם לעשות נטילת ידיים, כשאנחנו בחרי ישיבה, אז הסדר היה שבדרך לפנימיה, היינו עוצרים וקונים מנה פלאפל, כדי שאחרי הדלקת נר חנוכה נעשה נטילת ידיים ונאכל שמה, ונצא לכל הדעות. בנוגע לילדים קטנים, הם מתחילים להדליק כתוב בספר מנהגים, איזה זמן קודם הבר מצווה. אז נא לא להצמד להוראה הזאת ולהגיד, לא, אנחנו לא מדליקים נר חנוכה, ילדים שלא ידליקו, כתוב הרי בספר מנהגים שרק איזה זמן קודם הבר מצווה, לא ילדים קטנים. לא, לא, לא זה היה עד שהרבי הנהיג את העניין של צבאות השם, והרבי דיבר שחדר השינה של הילד, החדר של הילד יהפוך לבית של תורה תפילה וצדקה, לשים קופת צדקה וספר חיטה וכל מיני דברים, ואז הרבי עורר, ואני מצטט את לשונו, נכון, כלומר מן הראוי, שבפתח חדר הילדים תהיה גם מנורת והדלקת נר חנוכה, שעל ידי זה יתבסף יותר בניין החינוש, כאשר אומרים את מנורת החנוכה בפתח החדר שלהם, נעשה רושם חזק יותר בנפשם. הם בנוגע לחדר עצמו שהופך להיות לבית מקדש מעט. אז הנה גם ילדים קטנים שידליקו, ונחנך אותם להדליק נר חנוכה, ילדים יכולים להדליק בנרות רגילים, לא צריכים לראות פעמות, שמן. בדיעבד, לבית אמרתי כבר יוצאים את החובה בהדלקת בעל הבית בביתם, גם לא היו נוכחים בשעת ההדלקה, אבל צריך לדעת שבנוסף לכך שזה לא סדר של הכתחילה, הן מפסידות את ברכת ברכות הניסים. ברכות הניסים צריך לשמוע אותם לצאת ידי חובה, זה על הדלקת נר חנוכה, זה יוצאים ידי חובה גם כשהוא מדליק והם בחוץ, אבל ברכות הניסים הן מפסידות, ולכן צריך להשתדל שזה לא יקרה. אמרנו כבר שאם בעל הבית מדליק במקום שהוא מדליק, הוא מוציא לחובה, אבל זה רק שזה אצלו בבית. אם הבעל, אני פה בבית הזה גם, כן? ואני מדליק עכשיו כל בני הבית שיוצאים את החובה, גם אם מישהו נמצא מסיבה כלשהי בחוץ. אבל אם אני לא בבית שלי, מישהו נסע לאיזשהו מקום ונמצא שם, הלילה הוא לא יהיה בבית. הוא מדליק שם באכסניה, איפה שהוא הולך להיות בלילה הזה. הדלקה שלו לא מוציאה את בני הבית. בבית שלו נר איש וביתו. זה לא הבית שלך. אתה מדליק שאתה מדליק, יפה מאוד. מהבית שלך צריכים להדליק בבית אצלך בנפרד. עכשיו דיברנו על הילדים הקטנים, של אברום, הבוצ'אץ' מחדש, שנר של קטן, אין כפידה שיהיה השמן דולק חצי שעה או 50 דקות, כיוון שהנקודה זה החינוך, כן? אנחנו מחנכים את הילד במצוות. הילד לא שם לב, היה, הנר הזה דלק חצי שעה, 50 דקות, 20 דקות, 60 דקות, כיוון שדברים שהוא לא שם אליהם לא חסר בחינוך שלו. אבל בערב שבת, שהוא רואה שהנר שלו בכלל לא דולק לתוך הלילה, מה שאין כן הנרות של הגדולים דורקים לתוך הלילה, אז אם זה בכלל חינוך זה כמו ברכה לבטלה. וכמו שרוצה, אני רוצה לחנך את הילד שלי במצוות אכילת מצה, אז אני אכיל אותו בחודש כסלו, אני בחנוכה אכיל אותו מצות, כדי שיהיה לו... זה לא מצווה, צריך שיהיה החינוך, ברגע שהוא רואה שערב שבת, עוד לפני שהשבת נחסק והנר שלי כבר נגמר, וכולם ידליקו נרות שידליקו לתוך הלילה, אז זה לא טוב. עוד שבת צריך לתת לו נרות גדולים יותר שידליקו לתוך הלילה, או שהוא יצא לחובה בברכת האבא. יוצאים למבצעים בטרפו המושב סכינים, ויש חולה זקן שלא יכול לגשת למקום ההדלקה,
אפשר להקריב אליהם את המנורה לנקייה למיטה, ואחר כך להעביר אותה לאן שצריך להעביר, ובמקומות, וככה נוגעו עם הרב הרייץ, אבל כיום, עד כמה שידעו לי, בכל המקומות האלה לא מרשים להדליק אפילו, אם אפשר להדליק את המנורה, אבל זה רק באותו חדר, אי אפשר להדליק פה בחדר הזה, ואחרי כן להוציא את המנורה לחדר האוכל, זה לא עובד. ולכן זה לא כל כך מצוי, ולכן צריך לסמוך על מה שאמרנו מקודם, נער אישו ביתו, אם הוא נמצא בבית הרפואה, שבביתו מישהו ידליק, מישהו מבני ביתו ידליק. אם אין לו בני בית, שעשה שליח, מה אפשר לעשות? הכל קשור בני כלל. ועכשיו נדבר על ההדלקה עצמה, התחלנו 5 דקות אחרי הזמן או יותר, נמשוך קצת, אלא אם כן נקבל הודעה שחייבים להפסיק, מניחים את המנורה בעובי הפתח, בצד הנגדי של המזוזה. טוב, הכתוב בנר חנוכה, מזוזה מימין, נר חנוכה משמאל. לפעמים נמצא את המזוזה משמאל, כן, לפי מנהגי חב"ד, שכרציר, מי שיודע על מה מדובר, אז צריך לדעת שזה צריך להיות בצד הנגדי של המזוזה. המזוזה פה, כלומר שהבעל הבית הוא באמצע, עומד ומדגור, הוא נמצא בין המזוזה לנר חנוכה, ולכן זה אשר צמר להצים אותה, והרבא מסביר לא להניח את המזוזה על החלום, והרבא כותב גם למה, כי זה יכול להיות אם החלום גבוה יותר מ-20 אמה, ואז לא יוצאים ידי חובה, אז צריך להיזהר מאוד, בפרט אם גרים בקומה גבוהה, אז פשוט לא יוצאים ידי חובה. וכמו כן כותב הרבא לא להניח על פתח חדר השינה. לא נקרא עכשיו למה, מדוע מי שרוצה שיסתכל בהתוועדויות שנת תשמח, תפשיב עם חטא, חלק ב', עמוד 133. שם הוא מסביר מדוע לא על פתח חדר השינה, פתח חדר ילדים כן, פתח הסלום, פתח המטבח, לא משנה, בעובי הפתח, נגיד זה הפתח, כן, אז פה המזוזה, פה נשים את זה ככה ברוחב, בעובי הפתח, או סמוך לעובי הפתח, אם אפשר, הכי סמוך לזה, ושם אנחנו מדביקים, השמש גבוה מהנרות, כן, לא באותו גובה, יש מנורות חנוכה כאלה, שהשמש הוא גם כבאותו גובה כמו הנרות הרגילים, זאת השמש שמש גבוה יותר, והם מביאים את הפסוק, שרפים עומדים ממעלו. וכתחיל המנורה צריכה להיות יותר גבוהה מ3 טפחים, ונמוכה מ10 טפחים. וה10 טפחים נמדדים מבסיס הנרות, כלומר, כן, פה אני שם את המנורה על כיסא, כן? אז ה10 טפחים נמדדים מבסיס הנרות, ולא מהמנורה עצמה, כלומר, 10 טפחים מבסיס הנרות. כל פנים, אתה יודע, להכניס אותה לתוך הקטע הזה, יש בזה עניינים פנימיים, ואנחנו מתרכז יותר בחלק ההלכתי, אז נגיד עוד כמה פרטים על הדבר הזה, מדליקים בשמן זית מנהגנו והשמש בנר של שעבה, השמן לא חייב להיות עם הכשר, כל שמן זית כשר, חוץ מקדושת שביעית, יש בזה בעיות אחרות, רק מה שמש ששורה עליו רוח הטומאה כתוב לא להדליק, למשל אם נגעו בשמן לפני נגלווסר שדיברנו בשיעורים הקודמים, או שאתה מונח מתחת המיטה שכתוב ששורה רוח הטומאה לא להדליק, כיוון שהכפרים כותב, אנחנו רוצים לפה ללחם בקליפות וברע, לעשות את העניין של הקדושה, כן, כי ידוע שהדקת נר חנוכה זה להעיר את חושך הקליפות, ואי אפשר בדבר ששורה לרוח הטומאה להילחם עם הטומאה, הטומאה נלחמים מקדושה. מנגדנו להחליף בכל יום פתילות חדשות, כדי שזכר למנורת המקדש, ששם כל יום היה פתילות חדשות. וקצור להשתדל שהיא תהיה מנורה נאה. בקיצור שאנחנו כתוב להשתדל שהיא מנורת כסף, אבל ידוע שהרבי לא הקפיד על כך, מי שיכול להרשות לעצמו, בוודאי זה ידוע חשוב. מנורות חשמל לא יוצאים מדי חובת נר חנוכה, ולא לברך, גם אם על מפצוע לפעמים חייבים לעשות דבר כזה, אז לא לברך על נרות חשמל, כשאין אפשרות אחרת, אני נמצא בטיסה וכיוצא בזה, אז אם רוצה לפחות לצאת ידי חובה בדיעבד, אז אם יש לו פנס שיש עליו נורת להט, כן, זוכרים, היום כל הנורות הן נורות לבנות, כן, נורות לד, זה אין בזה שום אש, אבל בנורות להט, הנורות האלה העגולות, שהיה בתוכם כזה חוט דק שנהיה אדום,
זה, אז יש פוסקים שאומרים שצריכים לחובה, אז לברך אי אפשר, אבל יותר טוב מכלום, אם מישהו ידע שצריך להיות בטיסה, במהלך הזמן של הדקת נר חנוכה, אז שיקח, ישיג מנורה, נורה כזאת, וידיק את הנורה הזאת בלי ברכה, ויצא ידי חובה להרבה דעות. מדליקים בעמידה, זכר למנורת המקדש, והתחלת ההדלקה בסיום כל הברכות, כן? בלילה ראשון יש שעה ברכות, להדליק נר חנוכה, שעשה ניסים ושחיינו, ושאלה לו כשתי ברכות, אז לא להתחיל להדליק, אמרתי להדליק נר חנוכה, לא, חכה, תסיים את כל הברכות ששייכות ללילה הזה, אם זה שתיים או שלושה, ורק אחר כך תתחיל להדליק, והנרות הללו לא להתחיל לומר לפני שסיימת להדליק את כל הנרות, כן? מדליקים היום שבע נרות, אז הדליקה הקטנה הראשונה, כבר התחילה נרות, לא, לא, לא. תסיים את הדלקת כל הנרות של הלילה, ורק אז תגיד הנרות הללו. ולא לעזוב את היד מהנר, עד שברור לו שכבר דולקת היטב, הנר דולק היטב, כלשון חזר במנורת המקדש, תשלהב את עולם אליה. ולא לדבר, המדליק ויוצאים לחובה, עד שמשלימים את הדלקת כל הנרות של הלילה. יש לנו משהו נורא חשוב שבוער לנו במעקה הגרון, ורק הברכה והתחילה להדליק, כבר אנחנו אומרים מה שיש לנו לומר. לא, לא, לא. עד השלמה, את הדלקת כל הנרות של הלילה, לא לדבר. בדיעבד, אם דיברנו אחרי שכבר הדליקו נר אחד, אז לא צריך לחזור ולברך, אבל בכתחילה זה לא סדר. ו... אפילו לענות אמן, אך הברכה של מישהו אחר, יש לו כאן כמה מדליקים, אבא מדליק, יש פה בן שמדליק, יש פה חתן שמדליק, והוא סיים את ההדלקה, והוא סיים את הברכה, ואז מישהו אחר גם כמברך. אז לענות אמן מותר רק אחרי שהודלק לפחות הנר הראשון. בוא נגיד, הלילה זה מדליקים, 5 נרות, 7 נרות, אחרי שהודלק כבר הנר הראשון, אז המצווה כבר חלה, ואז אם תשמע ברכה שמישהו אחר, אתה יכול לענות אמן. אבל בין הברכה עד להדלקה, אתה לא יכול לדבר עד שמדליקים את הנר הראשון. ואני אסיים עכשיו את העניין הזה, כי יש לנו הרבה הלכות שישארו לשבוע הבא, בעזרת השם, אדם שלא ברך שחיינו בלילה הראשונה, אם בגלל שכחה, או שמקורבים שמגיעים אלינו ב... אחד מימי החנוכה, ואנחנו יודעים שבבנותינו הרבים, הוא עדיין לא הדליק נר חנוכה השנה, ועדיין לא בירך שום ברכה, ומאלו לא בירך שחיינו, אבל עכשיו כלל הלילה החמישי של חנוכה, מברך כל 8 ימי חנוכה, מי שלא בירך בלילה הראשון, מברך בו מתי שהוא מדליק, מתי שהוא נזכר, אבל כמובן רק בשעת ההדלקה, אי אפשר לברך שחיינו באמצע היום, בשעת ההדלקה יכול לברך ויברך. הקדוש ברוך הוא יברך את כולנו, ויהיה לנו חג חנוכה שמח, וכבר נזכה לראות את נרות המקדש, בברכת משיח צדקנו, מלכנו בראשנו, נאו ממש בעגול הדידן. תודה רבה. אפשר לשאול אותו שאלה? אפשר לשאול את הרב פרקה שאלה? נשלוח למזל והיא תשלח לו. אי אפשר עכשיו, הוא לא על הקו? לא, גם כשהוא על הקו הוא לא מקבל.
שלום וברכה, נשים יקרות. עוד מעט הרב פין ייכנס לשיעור. תודה, מאז. זה רב, מוד, היה כתוב רב גופין. זה נשמע מקוטע, זה רב גופין, כן.